שלום, כאן שוב סרגי צ'רניאק וברולין אימוביליאן. בדרך כלל בעלים של נכס נקשר עליו באופן רגשי, וכשהוא רוצה למכור אותו הוא מנסה לקבל תמורה מרבית בעבור הנכס, ובשלב זה יכול להגיע לבעלים איזשהו מתווך נדלן שישאל אותו כמה אתה רוצה לקבל, נניח 200,000. אז המתווך יגיד, לא, הנכס שלך עולה 250 או אפילו 300,000. ויש למתווך, הוא יגיד, מאות אם לא אלפים לקוחות עם יכולת שרק מבקשים לקנות מה שלא ימכרו להם מתישהו, לא משנה איפה, במחיר כלשהו. חבר'ה, אין דבר כזה. אנשים שיש להם כסף, יש להם סיבה למה ואיך הם הרוויחו את הכסף הזה. והם לא טמבלים, ואין מצב שהם יקנו הכל בכל מחיר. האנשים כאלה בדרך כלל מחפשים דילים. והנכס שמחירו הוכפל, הוא בשום פנים ואופן לא דיל. אז בבקשה תזהרו, תבדקו את המחיר הנכס שלכם בשכל ותמכרו אותו במחיר השוק. תישארו איתנו.